פעם, אני מיכל. היום אני הולכת לנסות את המסכה הכי מוזרה בעולם, שאתם בטוח כבר ראיתם, שמעתם, מיששתם, לא יודעת מה. אז אי רצון שלחה לי הישר מיפן את המסכת פנים הזאתי. זאת דמות יפנית שקוראים לה מיי מלודי. ויש פה את דגל ספרד, כי כאילו דמות ספרדיה, כמו שאתם רואים, כזה לבושה בצורה מאוד ספרדית. ויש לנו פה שמן זית ספרדי. למזלי יש לי פה הוראות איך לעשות את זה, שאני לא אעשה פדיחות. יאללה, מתחילים. השיער שלי אסוף, המשקפיים ירדו מהעיניים. לא בא לי לקרוא את זה. וואו, אוי. אוי, זה מלחלך. ריח של שמן זית. כאילו לא זה שאוכלים. בואו נלביש את זה עלינו. קצת שמנוני, ממש טיפה. יש לזה מלא חומר, איך אני שמה את זה? אם אני אהרוס כל הסרטון הלך. יש לזה ממש פנים. אומייגאד, איזה מוזר. זה פשוט פנים של בן אדם. אוי, זה קר. יואו, איזה נעים זה. אי מלא. אומייגאד, אני מרגישה כאילו אני עושה טיפול פנים. אוי, זה מהמם. אומייגאד. כמה אומייגאד תשמעו בסרטון הזה. זה ממש כזה קרם. זה סבון ידיים. אני נראית כמו זומבי. איך, זה מגעיל. נכנס לי לפה. זה חמוץ. זה הדבר הכי נוזלי בעולם, וואו. זה כזה נעים. איזה יפה אני ככה. אולי אני אצא ככה לרחוב. כמה זמן אני צריכה להיות עם זה? צריך להיות עם זה משהו כמו 10 עד 15 דקות. אני מחכה. נגמר הזמן, איזה כיף, מצידנו תתנתק. אני אראה לכם את הפנים האמיתיות שלי. איזה תחושה אוורירית. להתראות לך, מסקי שלי. הפנים שלי כל כך שומניות, אני צריכה לשטוף אותם. אז בואו נעשה קצת מסאז'. תראו איזה גלואי אני. ממש יש לי היילייט. הפנים שלי רטובות. אוקיי, חזרתי. הפנים שלי רעננות וסופר נקיות. אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. אוהבת המון. ביי!